כאילו, אתה מבין? כן, את אומרת שהיא רעדה בזמן שהיא דיברה על זה, אז היא מאוד, כן. כאילו, הנושא הזה מאוד מאוד, מאוד כאילו חזק אצלה. כן, חי בה. זה היא חי לוקחת בה. אחריות על כל אישה בעולם, והיא לא רוצה שלא יקרה אף דבר לאף אישה, והיא תרחיק כל גבר שיגידו עליו משהו קטנטן. זה מבחינתה מה שהיא מאמינה בו. ועכשיו היא מתכוונת, כאילו, לא לשתף פעולה איתך, כי היא חושבת שאת תומכת בגברים שמטרידים מינית. בול. אז אני חושב תשמעי, לפעול מתוך הטראומה זה בדיוק כמו, זה בדיוק כמו הצד השני של המטבע, הצד שהיא נמנעת ממנו. הצד השני של המטבע זה צד של מטרידים ואנסים ורוצחים וכל זה, והצד של לפעול מהטראומה זה בדיוק אותו צד, זה כאילו זה באיזשהו מקום לחלקל את זה, כי אם אני פועל מהטראומה אז אני מנציח טראומה, כאילו, אם אני לא מטפל בזה אני מנציח את זה, מבינה? אז אני כאילו, אבל לי אין את היכולת לרפא אותה, אין לי את היכולת לעשות משהו, זה לא בשליטתי, אם היא בוחרת או לא בוחרת לרפא את זה, זה לא אשמתי, אני רק ראיתי אותה, ברור. וראיתי אותך, ראיתי שהיא מופעלת, וראיתי שהיא מדברת עליך, ולי היה חשוב לשקף לך את מה שהיא אמרה. אז רגע, אני יכול שנייה אגיד על זה משהו, אם מדובר קהילת הטרייב, הם חייבים לעשות כאילו, מה זה הם? אנחנו, נכון? אם זה באמת אנחנו, או בואי נגיד הם, כי אני לא מרגיש שאני באמת חלק מקהילה, אבל אם זה הם וזה קהילה, אז אמורים לעשות שם איזושהי עבודה של ריפוי. אי אפשר להשאיר טראומה כזאת שהיא לא פוגעת רק באביוזר, ולא רק באביוזר, זה פוגע בכל המשולש הזה, וזה גם פוגע מעבר למשולש של המתעלל מציל קורבן וזה, זה פוגע בעוד אנשים שבכלל לא קשורים לזה. אפילו אנשים שעושים כזה מדיטציה חמודים, זה יכול גם לפגוע בהם, מבינה? אז כאילו, אין קשר, כאילו, איפה הקהילה פה בעניין של הריפוי, את מבינה? ושם אני חושב שאת באה בתור אחת שעד לפני רגע הייתה לכאורה ניטרלית,